טוב רבותינו, היום אנחנו היינו, זכינו להיות בקברו של סידנה בבא סאלי. זכותו יגן עלינו, כמו שסיפרתי לכם. ידוע שהבבא סאלי היה אחד הלמד בבא צדיקים, בקבלה, בנסתר, בנגלה. עוד בגיל 13 הוא היה מתחיל לעשות צומות. איזה צום רבותיי היה עושה בבא סאלי? לא היה עושה צום של מהבוקר עד הערב, כמו שאנחנו עושים, וזהו. הוא היה עושה צומות כמו אחיו רבי דוד, כמו רבי מסעוד, אבא שלו, סבא שלו. איזה צומות הוא היה עושה? משבת לשבת. רבותיי, עובדיה, אתה לא תאמין, היה אוכל במוצאי שבת, הסעודה האחרונה של מלווה מלכה, יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, יום שישי, בסעודת שבת היה אוכל. שבוע שלם של צום. רבותיי, הוא כמעט התעלף. כשראה אותו האחים הגדול, רבי דוד, אבו חצירה, אמר לו, מה אתה עושה, ישראל? הוא היה עוד קטן. אמר לו, אתה רוצה למות? אתה עדיין, לא, עדיין צעיר, עדיין חלש, אתה לא יכול לעשות את זה. תחכה, תגדל קצת. ורבי ישראל אבו חצירה לא היה מבטר. היה עושה צומות כמו שהאחים שלו. עוד שהוא נולד, אמא שלו הייתה שמה אותו בעריסה, היה להם בתוך הבית, היה להם ישיבה. היא הייתה שם אותו בחדר מול הקיר, איפה שהישיבה, כדי שישמע כל היום דברי תורה. וככה גדל הבבא סאלי, איך אומרים, עוד שהיה ילד, הוא היה לא רוצה לשחק עם החברים. יום אחד, היה שם משחק שהילד הזה, אחד הילדים, הרגיז אותו, אז הוא קילל. הוא בא לבית, התחיל לבכות, אמר לאבא שלו, מה קרה? אמר לו, היה שם אחד שעשה לי כל מיני דברים, וקיללתי אותו. הוא אומר לו, תיזהר, הפה שלך קדוש, אתה אף פעם לא תקלל. רק תברך, אתה יכול לעשות שמות, אם אתה חס ושלום תקלל. רבותיי, הוא היה במרוקו, הוא היה שם, הוא מחזיק את כל 16 עיירות. הוא היה אב בדין, והיה הולך מעיר לעיר, נותן להם דרשות, משגיח כשרות, השחיטה, היה אחראי על בית הספר. היה, מה לא הופך את כל העולם, כדי שלשמור על הגחלת היהדות. היה שם אנשים שבני בליעל, שרצו לעשות בית ספר של חילונים, ולהכניס כפירה לכל מיני בתי ספר של החרדים, של התלמודי תורה, אבל הבבא סאלי היה חכם. לא נתן להם להיכנס ולדרוך שום כף רגל, ולא נתן לשום ילד שירשם אצלהם, והם פחדו ממנו. יום אחד הבבא סאלי הודיע להם לכל העיירה שהוא צריך ללכת לאיזה סידור, לכמה ימים, הוא לא יהיה. לא יהיה איזה שבוע, כנראה. בעיירה הוא צריך ללכת לכל מיני מקומות אחרים. ואותם אלה, אליאנס, אלה שיזמו בית הספר חילונים להכניס כל מיני לימודי חול, העיקר שלא להכניס, שלא יהיו חרדים, שלא יהיו דתיים, שלא ילמדו רק תורה. שילמדו גם כן כל מיני לימודים אחרים, וככה לאט לאט למשוך אותם לסדרה אחרה. אנחנו מסורים על בית ספר אליאנס במרוקו, אבל בבא סאלי לא היה שם. אז הם מה עשו? כינסו איזה בית אחד, כל הפעילים של האליאנס, ואמרו, יאללה, עכשיו זה הזמן. הלכו והתחילו לרשום ילדים לבית ספר שלהם. אמרו, כשיבוא הבבא סאלי, יראה שכבר הכל כבר רשמו את הילדים, כבר קם בית ספר, כבר אי אפשר לבטל. אחרי שכבר רשמו, ואחרי שכבר קם בית ספר, אי אפשר לבטל. טוב, הגיע הבבא סאלי אחרי שבוע, מה הוא רואה? שומו שמיים. הרבה ילדים נרשמו לבית ספר האלה שלהם, של אליאנס. אמר הבבא סאלי ככה, מי שרשם את הבן שלו, מיד יוציא אותו. אם לא, לא יקום בלילה, נשען לא יקום. ככה אמר הבבא סאלי. אלה פחדו, אותו יום, כולם הוציאו את הילדים שלהם מבית הספר האלה. ונסגר הבית ספר. לא היה ילדים, נסגר הבית ספר. וככה היה שומר על הגחלת. זה הבבא סאלי. עכשיו, כל כולו, לא תגידו רק קבלה, רק ברכות, כל כולו קודש קודשים. היה למד את כל השס, כל הבבלי. השולחן ערוך, יורה דעה, ידע הלכות, היה דיין במצרים, במרוקו, בתפלל. היה שם דיין, היה מורה צדק, היה מלמד אותם הלכות, מלמד אותם שיעורים,
מה לא? וקבלה. היה מלמד קבלה, היה יודע קבלה בזוהר, בתיקוני הזוהר, רשש. כשהוא בא לארץ, אז הוא הלך לפורת יוסף, למד קבלה עם הרב עדס, וכל המקובלים שם ישב איתם. אחר כך הלך לצפת, ולמד קבלה, לימד איתם קבלה שם גם כן. זאת אומרת, הוא היה עושה הרבה. כשהוא בא לפה לארץ, קיבלו אותו בכבוד גדול, היה בירושלים, כמה שנים ישב פה בירושלים. אחר כך שוב חזר למרוקו. חזר למרוקו ונהיה שם הדיין הגדול, גם כן כמה שנים. אחר כך מאוד מאוד רצה כבר לבוא לארץ, בא לפה, גר ביבנה. ביבנה בא אליו איזה ראש כולל אחד, אמר לו, כבוד הרב, לומדים פה ממש כל היום תורה, אברכים. ביבנה ממש, עיר של תורה. אמר לו, כבוד הרב, אתה יודע שיש מחלוקת בין הגאון מווילנה לבין הבעל שם טוב. אבל אני רוצה להגיד לך, כבוד הרב, שהגאון מווילנה יותר עמוק, יותר מעמיק. הבעל שם טוב הוא פחות, הוא יותר פשט, הוא לא כל כך מעמיק כמו הגאון, הגאון מווילנה. שמע את זה בבא סאלי? אמר, מה? ביבנה, שאני גר, יהיה רב. שיזלזל בבעל שם טוב, ויגיד שבעל שם טוב לא כל כך, אמר לאשתו, אנחנו עוזבים את העיר. עזבו את יבנה, והלכו לנתיבות. נתיבות עוד יצא נשים עמך. אמר, אני לא מוכן לגור ביבנה, אם יש אחד כזה, רב כזה, שמזלזל בדברי הבעל שם טוב. כל כך היה חרה לו, ששמע דברים לא מתאים לזלזל ברב, זאת אומרת, זה הבבא סאלי, זה קודש קודשים. ולמד גם כן מסבו, רבי יעקב בחצירה, שהיה מכסה את הראש כדי לא לראות נשים, לא ללכת בין הנשים, כל היום מסתגר. אם זה בבית, אם זה בחדר, היה לו לימודים, חדר קדוש שיושב ומסתגר שעות על גבי שעות. וזה רבותיי, הכוח והסגולה של הבבא סאלי, שעות מקטנות כבר ניכר עליו, שהיה איש קדוש. שהיה הולך למלך של הערבים, היה גם כן, מקבלים אותו בכבוד גדול, היה גם כן את הערבים מברך. הערבים באו לבקש ממנו ברכות, היה גם אותם מברך. זאת אומרת, לא רק יהודים, אלא לכולם, היה נותן כבוד. כשהוא הגיע בספינה לארץ ישראל, אז כולם שמעו שיש להם צדיק באונייה, נמצא באונייה, רבי בבא סאלי. והמלאכים, של הספנים באונייה, עולים למעלה, רואים מרחוק מגיע רוח שערה, אבל שערה משתוללת, גלים, מתקרבת אליהם. הם פחדו מאוד, והם הבינו שהולכים להתאבע. שערה, שהאונייה ככה מטלטלת מצד לצד, המלאכים אמרו, תיקחו גלגלי הצלה, כל אחד ייקח לו קרש הצלה, גלגלים, ולהתכונן, האונייה הולכת להתאבע. קרה שערה גדולה מאוד בים. ואז הוא נזכר בצדיק שנמצא באונייה למטה. ואז מיד הרב חובל הלך לצדיק, דפק לו בחדר, סידנה, בבא סאלי, בבא סאלי. פתח את הדלת, אמרו, אנחנו בצרה, האונייה הולכת להתאבע. הוא לא, מה? האונייה הולכת להתאבע? ומה פתאום? טוב, מה הוא עשה? לקח את הכוס גביע של סבא שלו, רבי יעקב בחצירה, של כסף טהור, שהיה עושה בזה קידוש, ועלה למעלה לראש הספינה. לקח מים ושפך אחד, ואמר פסוקים. שתיים, אמר פסוקים. האנשים אמרו, מה הפסוקים האלה יעזרו? מה הוא שופך מים? מה זה יעזור? בפעם השלישית שהוא שפך את המים, אמר כמה פסוקים, והנה, באותו רגע, פסקה רוח השערה, שום דבר. כל הים נרגע, וכולם המשיכו את זה, לא גלגלי הצלה, ולא צריך כלום. וככה זה הכוח והסוד של בבא סאלי זה. ועוד סיפורים, ועוד סיפורים, אפשר לספר עליו בלי הפסקה. אבל מה, זה הכוח של הקדושה והטהרה, שהקדוש קודש קודשים, הקדוש ברוך הוא היה שומע כל מה שהיה הוא מדבר, עושה, הקדוש ברוך הוא שומע אותו מיד ומקיים את ה... וכן יהיה רצון שנזכה לקבל את הברכה שלו, וכן יהיה רצון אם נאמר אמן.